זוכים להיות בהר הבית בפורים, מקום שאליו מכוונת כל המגילה. אם נשים לב, בפורים דבר מאוד מעניין. כל החגים יש לנו יום טוב שני של גלויות. פורים יש לנו יום טוב שני של ירושלים. באמת, יום טוב שני של ארץ ישראל, שרים מקופות חומה. אבל בכל זאת, זה משהו מיוחד. יום טוב שני של ירושלים. כבכל חכמנו שתקנו את המגילה, אנשי כנסת הגדולה אמרו לנו, דו לכם, מגילת אסתר, תקראו אותה פעמיים. פעם ראשונה תחגגו אותה בתור נס בשושן, כי אכן כך היה, ונגרש בעניינים. אבל יש עוד יום טוב לפורים, יום טוב של ירושלים. לקרוא את כל המגילה מחדש, לכוון איך כל כולה מכוונת, איך אנחנו מגיעים לירושלים, איך בתוך פורים הולך ונבנה המקדש. ובאותו הקשר, אותו דבר כתוב גם כן, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולשנותה ביום. מה זה לילה ומה זה יום? פשט הדברים, לילה ויום כפשוטו. אבל, כידוע, לילה מסמל את הגלות, והיום מסמל את הגאולה, כאילו את השחר שבקע אורה. שוב, אומרים חכמינו, אנשי הכנסת הגדולה, תקראו את המגילה פעמיים. פעם אחת תקראו אותה בתור נס שבגלות, כי אכן כך היה ופשט הדברים, בשושן הבירה. ואל תסתפקו בזה. תקראו אותה פעם שנייה בתור נס של גאולה, בתור חג שמוביל לירושלים, בית המקדש. אנחנו פה נמצאים בהר הבית, אוחזים את עיקרו של יום הפורים. עיקרו של יום, צד הכוונה השנייה והמהותית של מגילת אסתר.